כאן אנחנו נצרף אלינו את חברת הכנסת טלי גוטליב מהליכוד. שלום טלי. חברת הכנסת גוטליב. צהריים טובים. כן, את יודעת, את סימנת לעצמך איזה, אולי תיק את רוצה, אולי ראשות ועדה, אולי סתם חברות בוועדה אחרת, בוועדה למינוי שופטים, מה? זה ממש לא משנה איפה אני אהיה, ואני אעשה את מה שבאתי לעשות, גם מהספסל האחורי וגם מהספסל הקדמי או הצדדי, כי אני באתי להציע הצעות חוק מאוד מרחיקות לכת, חשובות מאוד, מנומקות מאוד, ואל תשכחי שבשונה מחברי כנסת רבים, אני אינני זקוקה לא למערך מחקר ולא למערך ייעוץ משפטי, מה לעשות, אני 22 שנה בתוך המקצוע, עמוד במקצוע, נושמת וחיה עולם משפט, ואת כל זה אני עושה כדי שאנחנו נכונן... אוקיי, חברת הכנסת גוטליב, ברשותך, את אומרת שאת באה... טלי, תקראי לי טלי. סליחה, טלי גוטליב. לא, תקראי לי טלי, אין פה עוד בגינונים. זה לא גינונים, זה, את יודעת, את חברת כנסת, זה תפקיד. תבדי אותי, אין צורך. אני מכבדת אותך וגם את התפקיד שאת נושאת. אז חברת הכנסת גוטליב, כן? אז אני רוצה להגיד לך משהו. שנייה, רגע. זה באמת זוטות עם טלי או גוטליב. תני לי רגע לשאול. אז תכבדי אותי ואני רוצה להסביר לך משהו. פעם אמרתי לשופטים, חברים שלי, בגלל שכל הזמן קוראים להם אדוני וגבירתי, הם באמת חושבים שהם אדוני וגבירתי. כרגע אנחנו לא בתוך שיח במליאה ואין צורך בגינון הזה. אוקיי, אז אני אשמח גם אם תכבדי את התפקיד שלי, אני נוטה לכנות את חברי הכנסת. טוב, אז זה חבל על הביקור. בתואר שלהם, חבל. חברת הכנסת גוטליב, תודה. שאלות יותר מהותיות, כן. עכשיו את גם חלקת ציונים? טוב, את באת עם... את לא מאפשרת לשאול. את באת עם סדר יום מאוד... לא, אני מבקשת לקרוא לי בשם הפרטי את באת עם סדר יום מאוד ברור לגבי מה שאת מתכננת או רוצה שיקרה במערכת המשפט. האם הדברים האלה בכלל מקובלים על יושב ראש המפלגה שלך, מה את פרש בודד? בכל זאת, הליכוד זאת מפלגה גדולה ויש בה איזה פרוסס. אז מי בעצם... נתניהו מנוע מלעסוק בכל דבר שקשור לרפורמה בעולם המשפט, כיוון שיש לו ניגוד עניינים עם העניין הזה, ולכן הוא גם מבהיר ברורות שהוא לא מבקש... עזרת חבר כלשהו, ובבטח ובבטח לא שום שינוי שהוא פרסונלי או רטרואקטיבי. אני בוודאי מנותקת משיקולים פרסונליים של נתניהו, כי אני רואה מול העיניים שלי את האזרחים. אז בואי תני לי, אני אאפשר לך להגיד, מה שלושת הדברים הראשונים שאת חושבת שצריך לעשות? לפטר את היועצת המשפטית לממשלה? זה לא, זה... לא. אני מקווה שמעניין אותך גם מהותית, כי באמת... אז זה לא מהותי? אני רוצה להסביר לך משהו, אוקיי? אז בכלל המילה המתאימה היא לא פיקורים. המילה המתאימה היא משילות. וכדי למשול, אני אשים סביבי, באופן אישי, ואני מקווה שאני אשכנע את חבריי מהממשלה, אנשים שמתאימים לתפקיד. הגברת מיירה הוכיחה לי שני דברים בשנה האחרונה. אחד, שהיא לא מסוגלת לעמוד בראש מערך התביעה הפלילית, כי אין לה שום ניסיון בפלילי, אין לה מושג קלוש, וכל פעם שהיא מגיבה על משהו מהתחום הפלילי, תגידי, אבל האופן שבו את מדברת על אישה שנושאת בתפקיד רשמי, זה נראה לך ראוי, חברת כנסת, טלי, לא משנה מה, אבל זה ראוי לדבר ככה על יועצת משפטית הממשלה, כן? ראוי, וזאת חובה אישית, מוסרית וציבורית שלי, לא פחות, כשיועצת משפטית לממשלה הוכיחה לי, לא רק שהיא לא מתאימה לתחום הפלילי, אלא שהיא איננה מתאימה להיות יועצת משפטית לממשלה, כי היא נפשרה... טוב, הזזנו את מיירה, בוא נמשיך הלאה, נניח ש... לא, אני לא אמשיך אם לא תאפשרי לי להמשיך את התשובה. את יודעת, אין לנו שעה שלמה, אז בואי, הסברת על מיירה. אבל את עדיין תאפשרי לי. טוב, אנחנו לא ננהל ככה, סליחה, חברת הכנסת טלי גוטליב, את מוזמנת לרדת מהשידור, את לא תחנכי אותנו, תודה. גם לך יום טוב, תשמיעי את הדברים שלך במקום אחר. תודה רבה. בואו נחזור.